מוכן? דבר על בני ישראל לאמור, אישה כי תזריע וילדה זכר וטמאה שבעת ימים, כי אם אין נדת דבותה תטמא. אישה כי תזריע, הדהוד הכתיב, אחור בקדם צרתני ותשת עליי כפיך, אמר רבי יוחנן. אם זכה אדם, נוחל שתי עולמות, הזה והבא. אם זכה בן אדם, נותן שני עולמות, עולם הזה ועולם הבא. הדהוד הכתיב, אחור בקדם צרתני. ואם לאו, בא לתן דין וחשבון, שנאמר, ותשת עליי כפיך. והיינו שהקדוש ברוך הוא שם עליו את כפיו. אמר רבי אלעזר, אחור למעשה יום ראשון, בקדם למעשה יום האחרון. על דעתי דרבי אלעזר, לכתיב תוצא הארץ נפש חיה למינה. נפש חיה זה רוחו של אדם הראשון. אמר יש לקיש, אחור זה יום האחרון, בקדם זה יום הראשון. על דעתי דרש לקיש, דכתיב רוח אלוהים מרחפת על פני המים, זהו רוחו של מלך המשיח. אם זכה אדם אומרים לו, אתה קדמת למעשה בראשית, ואם לאו אומרים לו, יתוש כדמך, שלשול כדמך. אמר רבי ישמעאל ברבי תנחום, אחור לכל המעשים וקדם לכל העונשין. רבי יוחנן אומר, אף כי לוסו לא בא אלא באחרונה, שנאמר החיה וכל בהמה, רמס וציפור כנף, ואחר כך מלכי ארץ וכל הלאומים. ככה הסדר במזמור של תהילים, שהקילוץ שלו בא באחרונה, קודם כתוב, החיה וכל בהמה, רמס וציפור כנף, אחר כך כתוב, מלכי ארץ וכל לאומים. אמר רבי שמלאי, כשם שיצירתו של אדם אחר בהמה, חיה ועוף, כך תורתו אחר בהמה, חיה ועוף. עד ההוד הכתיב, זאת תורת הבהמה, ואחר כך אישה כי תזריע. כל זה מדרש, ובעיקרה רבה, שמפרשים חכמים, מה באור לאחור וקדם צרתני ותשת עליי כפיך. מדברי החכמים זכרנו לך אלה רואים אנחנו יסוד גדול. שכשרואים אדם שפל בתכלית השפלות, חושבים אנו שזה רק אחת תמצא כזאת של אפשרות ויכולת להיות גרוע מכל נברא. זהו טעות לגמרי. אם חושבים שכשרואים אדם שפל שבשפלים, מה שאנחנו קוראים, אנחנו חושבים שזה רק איזה מין החתימצא, איזה מין אפשרות כזאת, ויכולת שאדם יכול להגיע לדיות התחתונה ביותר, אם זה מה שאנחנו חושבים, שאדם מסוגל להגיע לשם, זו טעות לגמרי. סתם אפשרות ויכולת, אין בכלל. מה זה? אפשרות ויכולת. כשאנחנו אומרים, אדם יכול להגיע לשפל המדרגה עד כדי כך. אין דבר כזה סתם אפשרות ויכולת שאדם יכול להגיע לשם. באין סולם לא מטפסים. באין כנפיים לא עפים. אדם זהו מין של יצירה כזאת. יצירה העומדת אחור לכל נברא. הלמטה למטה של כל נברא, בדיוק כמו במציאות של קדם, שהוא הלמעלה מכל עניון. הלא ודאי, הנה זאת יצירה שעומדת קדם למלאכי השרת, גדול הוא מהם, גבוה הוא מהם, בעיקר יצירתו הוא למעלה ממלאכי השרת. כך הוא הסוד הגדול בעניין אחור. כמו שהוא בקדם למעלה מהכל, באחור
הוא האחור מכולם. ככה הוא הסוד הגדול בעניין החור. החור והקדם צרתני, כי יצירת קדם כן יצירת החור. זוהי מציאות של יצירה כזאת. יצירתו היא אחור למעשה יום אחרון. יצירתו היא אחור למעשה יום אחרון. הוא אחרי בהמה, חיה ועוף. יתוש קדמך, שלשול קדמך. מה שהוא נוצר אחרון, אין זה מקרה. הוא נוצר אחרון מפני שמציאותו הוא אחרון. שרי המשנה בחולין, פרק ת' אומרת, שעור האדם מתמה. למה גזרו חכמים תומה על אור האדם? שאם לא גוזרים חכמים תומה על אור האדם, אדם היה עושה מאבא ואימא שלו, מהעור שלהם, מיטות וקתדרות לשבת עליהם. הם היו נפטרים, הוא היה מקלף מהם את העור, והיה עושה איזה מיטה, שטיח לשבת עליו, מאימא שלו ומאבא שלו. אז חכמים גזרו תומעה, שאנשים כל כך חוששים מהתומעה, שבגלל זה הם מנעו מלתעסק עם העור של ההורים שלהם. אם לא, הם היו עושים את זה. לא מדובר על גוי, על יהודי. משנה בחולין, פרק ת'. אם אנחנו היינו רואים אחד שמקלף את ההורים שלו, מה הם אומרים? שפל שבשפלים, יותר גרוע מנאצי. וזה על כל אחד נאמר. וחכמים מצאו עצה, איך אתה תימנע, בגלל שאתה חושש מתומה, ואפילו הרשעים שבהם חוששים מתומה. מהתומעה של המעשה עצמו, תומעת התומעות, של השפלות הכי גדולה שיכולה להיות, זה לא חושש. אבל מהשם תומעה שיש על העור, העור תמה, אז זה מרתיע אותו. הנה אמנם מבהיל מאוד יסוד זה שאמרנו. אלא נשאלת לנו עכשיו שאלה, היה אמנם מקום יצירתו? אז איפה מקום יצירתו? בקדם או באחור? איך היא זאת היצירה? אחרי בהמה, חיה ועוף, הרי הוא נברא אחריהם. אחרי יתוש, אחרי שלשול. מה עוד כבר נמצא שם ליצירה אחרי זה? מה עוד יש אחרי זה? איפה אפשר עוד לרדת אחרי שלשול? מה עוד אפשר? אחרי יתוש, מה עוד אפשר? לכאורה כי אחרי בהמה, חיה ועוף זה כבר תכלית הסוף. בחכמים זכרונם לברכה לא אומרים, אחור למעשה יום אחרון. גם האחור ביום האחרון. הנה איפה כי אחרי ככלות הכל, וזה עתה הנה עוד מתחילת היצירה של האדם. זה ככה נקבע עוד מהתחלת היצירה של האדם. אז אם כן נשאלת ודאי שאלה, אז איפה זה התחלה? חכמים זכרון אנחנו אומרים, אף כילוסו באחרונה. יצירתו הנה אחר בהמה, חיה ועוף. וגם הכילוס שלו בא אחרי בהמה, חיה ועוף. הנה כי האחרונה יצירה שלמה לעצמה היא. זה שהוא נולד אחרון, זה יצירה שלמה. כי על כן מוכרח ודאי לצאת מיצירתו כילוס שלם לבדו. זאת אומרת, אם הוא בא אחרי החיות והעופות, אם אחריהם עדיין נשמע כילוסו אחריהם, אז פירושו של דבר שהוא יצירה שלמה, והכילוס שלו שלם, וצריך לצאת מיצירתו לבדו. בהרי זה בדיוק, כאילו היינו אומרים, שמבהמה חיה ועוף, לא יצא כילוס. הלא זה לא ייתכן, יש פרקי שירה, כולנו יודעים. כי הרי יצירות הן, ואין דבר שנוצר בעולם והוא לא מקלס לקדוש ברוך הוא. ומיצירה לא מוכרח להתהוות כילוס. כל כך,
אחרי שסוד יצירת האדם הוא אחרי בהמה חיה ועוף. ואומנם, כי זה יצירה שלמה ממש. כמו שנאמר, אחור וקדם צרתני, שתי יצירות שוות. בדיוק כמו שיצירת הקדם, שהלא זה ודאי שהיא יצירה שלמה בתכלית, כן ממש היא היצירה של אחור, היא יצירה שלמה בתכלית. כי על כן ודאי פשוט, כי שמה, מיצירתו האחרונה תבוא הקילוס, כמו שכתוב, קילוסו באחרונה דייקה. וכן הוא העניין שאמר רבי שמלאי, כשם שיצירתו של אדם אחר בהמה חיה ועוף, כך תורתו אחר בהמה חיה ועוף. כי תורה ויצירה אחת היא. ואחרי כי יצירתו הלא מקומה הוא באחרונה, כי הוא אחרון יום אחרון. והרי אמרנו שזו יצירה גמורה ושלמה כמבואר. ממילא ודאי, כי מקום תורתו גם כן באחרונה, כי אחת הן. תורה ויצירה הולכים ביחד. נמצאנו למדין כי אמנם יש אחרי עולמם של בהמה חיה ועוף. אחרי מעשה יום האחרון. יש עוד עולם שלם. זה עולמו של האדם. נחישם מה מקום יצירתו. ביצירה המלאה של אחור, וחישמה אמנם קילוסו, וחישמה אמנם קילוסו, ושמה אמנם תורתו, והעניין, כי האדם הוא בחינת, כאילו אין סוף. למה האדם הוא כאילו אין סוף? כי הוא עניין אחור, וקדם, צרטני. אז הוא מקיף את כל הבריאה, מקצה אל קצה. מהקדם דה קדם, ומהאחור דה אחור. זאת אומרת, מהמוקדם שבמוקדם, ומהמאוחר שבמאוחר, אז יש לך מן הקצה אל הקצה. ויוצא מזה יסוד גדול למעשה. שאיפה הוא המקום שצריך האדם לעמוד? אז איפה האדם צריך לעמוד? בקדם ובאחור? איפה הוא צריך לעמוד? הנה זה דווקא על ידי הסוף. דווקא על ידי הסוף. עוד אחרי בהמה חיה ועוף. שם הוא צריך לעמוד. כי אם ידלג משהו מהאחור ויקפוץ רק למעלה, הנה זה אומר כי עזב את מציאותו, את עצם יצירתו, ועבד ודאי כל מעמדו. כי הוא דווקא צריך להיות באחור וקדם יחדיו. והנה זה מבין מאוד. הרי אנחנו הלא איננו יודעים מזה כלל. שיש יצירה אחר בהמה חיה ועוף. וכי כל מעמדנו צריך למצוא דווקא שמה. אנחנו הלא מדלגים כל יסוד זה של היצירה. ואנחנו קופצים תכף לשמיים. אנחנו תמיד נמצאים בקדם, בהתחלות שלנו. איפה ההתחלות שלנו? בסיום השעס. שם אנחנו נמצאים. ונמצאנו איפה מופרכים? לגמרי. חכמים זיכרונם לברכה אומרים, אחור זה העולם הזה. הנה כי כל סוד העולם הזה, זה התקן עצמך בפרוסדור. התקן עצמך בפרוסדור זה באחור הגמור, אחרון יום אחרון. וזהו הלא הסוד של יצירת האדם. הרי העולמות השתלשלו מלמעלה. והם ירדו ונשתלשלו עד פה למטה. זאת אומרת, זה האחור של האחור, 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 למטה, למטה. והאדם נברא באחור של האחרון, למטה, למטה, למטה. אז האדם הוא באחור הגמור, אחרון יום אחרון, וזהו הלא הסוד של יצירת האדם, והאדם מדלג ועוזב את עיקר ההתחלה, הוא האחור, ונכנס רק בקדם. הרי הוא עוזב חליל את כל סוד העולם הזה. ואיך יתקן? הרמב״ם זיכרונו לברכה אומר, כשהוא מדבר על הסיבה למה שיש רק מעט חכמים בעולם, אתם יודעים למה יש מעט חכמים בעולם? למה יש מעט חכמים בעולם?
נו, מי יודע? יש הרבה תקשיב. אפשר לקבל תשובה על השאלה שאני שואל? למה יש מעט חכמים בעולם? למה יש מעט חכמים בעולם? לא ייתכן שיהיה הרבה ראשים. ומה יהיה בסוף? ומלא ארץ דעת השם כמים לים מכסים, מה יקרה אז? יהיה כסח, לא יהיה כסח. כתוב שהעולם יהיה על מתכונתו כפי שצריך. אתם יודעים למה? הוא כותב כי אין זה מפני שאינם חפצים בחוכמה. מה שלא כולם חכמים, זה לא בגלל שהאחרים שאינם חכמים הם לא חפצים בחוכמה. להפך, כולם רוצים. אלא מפני שהם רוצים להגיע תכף ישר אל התכלית. והם מדלגים על ההצעות והקדמות. וכאשר מדלגים על ההקדמות, הרי ברור שלא תתכן חוכמה. אם לא תתחיל כיתה א', ב', ג', ד', תלמד מתמטיקה כמו שצריך, לוח הכפל וזה וזה, אתה לוגריתמי, פרבולה, היפרבולה, טנגנס, קוטנגנס, איפה אתה תגיע? אתה לא תגיע שום דבר, אתה תבין שום דבר, כלום אתה לא תבין. מה תבין? מאיפה תבין? איזה, אי אפשר לקפוץ, לאן תקפוץ? שום דבר לא פורח באוויר, צריך חביבי להתקדם, שלב אחרי שלב. זה הבעיה, לאנשים אין סבלנות. כמה הקורס? שנתיים. שנתיים, יש משהו אחר, עם קורס יותר קצר. הוא כבר רוצה את התעודה ואת הכסף. זהו. אז זה לא ייתכן, לכן אין הרבה חכמים. לכן אין הרבה חכמים. כי החכמים משקיעים מאפס. הכל הם מתחילים מאפס. מאפס. מי יכול להיות בנדלן הכי טוב? מי שהתחיל את העבודה מלמטה, אז הוא מבין את כל היסודות. אי אפשר לעבוד עליו. הוא יודע כמה עולה ברזל, וכמה עולה זה, ואיפה קונים, ומה משיגים, וכמה צריך, וזה וזה. ואיך שומעים את הקרקע, ואיך ככה, ואיך ככה. כל דבר צריך לדעת. אם הוא לא ידע את כל המפרט הזה, לא רק הטכני הכללי, וגם את המצב של החברה, והמצב של הזה, והמצב של הממשלה, ומה יכול להיות הממשלה, ואם היא תתהפך ולא יתהפך, ואם השר הזה ייתן ולא, וייצא תקנות ולא יכול להיות... בשביל להצליח צריך להיות מחרבש טוב. אם לא, כמה שאתה חסר, ככה אתה מפסיד. אלא אם כן, יש לך סייעתא דשמיא, או שאתה מזליקי, כמו שאומרים. אבל אם לא, אי אפשר. וכן בענייננו, אחרי כיסוד האדם מצד יצירתו, אחרי כיסוד האדם מצד יצירתו, הוא אחר בהמה חיה ועוף, הנה זה עיקר התחלת עבודתו, ועליו אפוא לעמוד תמיד ליד יצירתו, אם בתורה ואם בחוכמה ואם במידות, בכולם הוא מוכרח לעמוד דווקא אחר בהמה חיה ועוף, תמיד לעמוד ליד האלף, וגם זה עדיין לא מספיק, אם לא דווקא ליד קוצו של האלף, עסקו צריך להיות דווקא בהתחלה הראשונה, בחוט השערה הראשון של יצירתו, דווקא בדברים הפשוטים, דווקא בדברים הקטנים, כי הלא לא ניתן לדלג, והמדלג לא יגיע לכלום. וזאת איננו יכולים לפעול אצל עצמנו בשום אופן. מטפסים אנו דווקא אל הקדם בתורה, נכנסים אל הקדם בחוכמה, נכנסים אל הכל בקדם במצוות, הכל אנחנו עושים בקדם, ומדלגים איפה על הכל. על דרך זה יש להבין את דברי המדרש, על הפסוק, ומשה היה רועה, עד עוד הכתיב, כל אמרות אלוה צרופה. אין הקדוש ברוך הוא נותן גדולה לאדם, עד שבודקהו בדבר קטן, ואחר כך מעלהו לגדולה. אין דבר כזה, בן אדם בא עם איזה פטנט חדש ועם זה ועולה גדולה, זה לא הולך ככה. אצל הקדוש ברוך הוא רוצה לבדוק את הבן אדם בקטנות קודם. בקטנות. גם במעללה מתנקר נער. כבר מאז שילד קטן רואים, יש לו סדר וניקיון, אין לו סדר וניקיון. כבר יכולים לדעת מה יהיה איתו.
כל מישהו פדנט ויש לו סדר וניקיון, הסיכויים שלו להיות מוצלח יותר הם יותר גדולים. כל מישהו מפוזר ולא אחראי ולא זה פה ושם, החיים שלו יראו ככה פחות או יותר. למעט אם הוא הולך לתחומים ששם צריך את העלילות האלה וכל הדברים האלה. אבל מכל מקום, הבדיקה של הקדוש ברוך הוא בדברים הקטנים. לא בדברים הבומבסטיים, בכלל לא. הקדוש ברוך הוא לא מתפעל אם בן אדם עשה איזה משהו גרנדיוזי חד פעמי, לא. הוא רוצה להיות בקטנים, בדברים הקטנים. איפה בדק את משה רבנו, איפה בדק את דוד המלך? את שניהם בדק בדברים קטנים. והם נמצאו נאמנים, נאמנים, זה הדבר, נאמנים, ועלה אותם לגדולה, נאמנות. משה רבנו, כשהשה ברח לו, אז הוא רדף אחריו עד שראה שהוא צמא, אמר לו, לא ידעתי שאתה צמא, נתן לו לשתות, ואחר כך נסע אותו על גבו, והחזיר אותו. זה נאמנות. יתרו לא פה, מרחק קילומטרים. עשה ברח. הלך תרדוף אחריו עכשיו בשמש וזה, עשה. יש שם עדרים הרבה, פחות זה. אז זאב טרף. שומר על האחד, ורודף אחריו, ושומר עליו, מטפל בו, וחס עליו, ומרים אותו, מחזיר אותו. נאמנות. דוד המלך מוציא את צון למרעה, אין בעל הבית לידו. הוא יכול לשים אותם ככה, אכלו, לא אכלו, מה זה מעניין אותם? מה הולך להאכיל אותם? מה זה תינוק? הוא הולך להאכיל אותם? תשתה מותק, תשתה, תאכל, תאכל, מה? זה כולה כבשים, עזים, מה זה? קודם כל היה מוציא את התינוקות למרעה. למה? שהם יאכלו את הרך. כי אם יצאו הזקנים וייצאו הצעירים, לא ישאירו לילדים כלום. אז קודם כל הוציא אותם. אחר כך הוא החזיר אותם, הוציא את הזקנים. אצלהם כבר התחינה והעיסה זה כבר יותר חלש. ורק בסוף הוציא את הצעירים. הם יכולים לגרת את הכל כמו שצריך וזה וזה וזה. זה נאמנות, מישהו חייב אותו? מישהו אומר לו, על תנאי זה אני נותן לך? לא. הוא מצד עצמו. עושה שליחות בנאמנות. צריך לדאוג שהצון והבקר והכל ירעו כמו שצריך, ויהיו בריאים, ויהיה הכל צריך לשמור עליהם. איך יעקב אבינו? אני שיקלתי לך משהו מן העדר? טרפה אתה קיבלת ממני פעם? לא, שאמרתי במסירות נפש. דוד נלחם עם הדוב עם האריה ביום אחד. בשביל כבשים ועזים. תן להם שיכולו 8 עזים, מה זה? אתה נלחם, אתה יכול למות. נאמנות, נאמנות. אמר לו הקדוש ברוך הוא, נמצא את הנאמן בצון, בוא ורעה צוני. וכן במשה אומר, וינהג את הצון אחר המדבר. ולמה לקח אותם אחר המדבר? להוציא אותן מן הגזל. שלא יוכלו בשדות זרים. לקח אותו הקדוש ברוך הוא לרעות את ישראל. נאמנות כזאת, השגחה כזאת, על בהמות, אין מי שיודע. גם לא יגידו לו תודה. העזים והכבשים לא יגידו לו תודה לדוד המלך על הסדר שהוא עשה להם. ולמרות כל זאת הוא עושה כן, זה ראוי לרעות את צוני. אתם שומעים איפה בודק הקדוש ברוך הוא? אתה מוכן להתמסר לכל אחד ואחד? מסירות נפש. אתה מתאים. אתה מתאים. ואין העניין כפי שלומדים תמיד שזהו עניין של ראייה. שאם נמצא נאמן בדברים קטנים, הלא יהיה נאמן גם כן כאן. סליחה, אין העניין כפי שלומדים תמיד שזהו עניין של ראייה. שאם נמצא נאמן בדברים קטנים, הלא יהיה נאמן גם כן כאן. אלא סוד הדברים הוא כמו שאמרנו, שכל מצב האדם הוא לעמוד תמיד בדברים הקטנים. תמיד לעמוד על יד ההתחלה. אם בעניין הטבע, אם בעניין גזל,
וכן בכל דבר תמיד לעמוד ליד קוצו של האלף, כי זאת בעצם יצירת האדם, ובזה עיקר עבודתו של האדם לעמוד במה שנוצר, עד שהבחינה על כל המשה רבנו שלנו הייתה בעיקר אם אמנם עומדו על יד ההתחלות, על יד הדברים הפשוטים והקטנים. זאת אומרת, אם עומדו על יד יצירתו, יצירתו של אחרון יום אחרון, אחר בהמה חיה ועוף. כי אם לאו, הרי חסר לו מעצם יצירתו, ואם אין יצירה אין כל. ואם דה בה, כולה בה, ואם לא דה בה, מה בה? זאת אומרת, הכל תלוי שבן אדם לא ייטוש את מקומו. יש אנשים שהשתדרגו כבר, אז הם לא מטפלים בקטנות. מנערים את האנשים, לא מתייחסים לאנשים, לא כלום, זהו שלום. כבר שם, היי, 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 גבוה. הקדוש ברוך הוא תמיד תישאר באחרון של האחרון, שם תהיה. שם המקום שלך, משם היצירה שלך, אתה אחרי חיה, בהמה ועוף, שם אתה. חכמים זכרונם לברכה, אתם תארים לכם מה זה? אתם בכלל שומעים מה אנחנו מדברים? אתם שומעים בכלל מה אנחנו מדברים? אין כאלה היום גם, אין היום. בודדים עם האנשים שבאמת מסתכלים על האדם הפשוט. כן, כן. כן, על האדם הפשוט זה עוד דבר טוב. אבל אתה מתאר לך, כן, שישלחו את הרב שטיינמן עכשיו ואת הרב קניבסקי לקחת עדר ולהתחיל לטפל בהם, להאכיל אותם. זה נראה לך? זה מתאים? זה לא הגיוני, אתה גם לא תופס את זה. לא תופס? אם יראו אותם עכשיו פתאום יוצאים לשטח, לוקחים את הבקר והולכים איתם ככה. לא, לא כשהוא גדול, לפני שהוא גדול, זה הביא אותו לגדולה. מה אתה מדבר? דוד המלך שהוא ראה. מה אתה מדבר? מה אתה מדבר? מה אתה מדבר? מה אתה מדבר? אם הוא לא דוד המלך, מה אתה מדבר? מה אתה מדבר? עלה לגדול. הוא היה המלך שהוא היה רץ. מה אתה מדבר? מה אתה מדבר? מה אתה מדבר? נכנסים לתוך המשרד. מה אתה מדבר? זה מבחן שצריך לחיות בו. מה אתה מדבר? אם הוא לא היה, מה שהוא היה, איך הוא נהיה, מה שהוא היה. לא, אבל הרב אומר, קח את הרב שטיינמן, את הרב קניבסקי, ותתן להם לראות. דוד המלך, שהיה רועה צאן, היה פי אלף אלפים יותר מהם. משה רבנו, שהיה רועה צאן, היה פי אלף אלפים יותר מהם. הוא לא היה משה רבנו עוד. בגלל שאתה מכיר אותו בשם הזה, משה רבנו, אבל המהות של משה רבנו... המהות של רב חיים... המהות של משה רבנו הייתה משה רבנו עוד לפני שהוא חתם. לא נכון, הוא לא היה משה רבנו עדיין. דוד המלך היה דוד המלך. איך הוא נהיה, איך הוא נהיה. המילה, על מי שמו את הכתר? על מי שראוי להיות מלך? עוד פעם, יוסף היה מלך בבית סוהר. לא נכון. יוסף היה מלך בבית סוהר? תגיד, אתה שומע בכלל מה אני מדבר? עוד פעם, יוסף אם לא היה מלך בבית סוהר, לא היו שמים עליו את הכתר. עוד פעם, מה זה קשור למדעים? המציאות שלו. עוד פעם. עוד פעם. הוא עושה אותו עבד, יש הבדל בין... תעזוב, תקשיב מה מדברים. תקשיב מה מדברים, תקשיב. אדם ששולט על גופו, על עיניו, על אוזניו, על ידיו, על אפו, על שפתיו, על רגליו, על ידיו, זה מלך אמיתי, זה המלך. אחרי שהוא היה מלך כזה, אז הוציאו אותו לשים לו כתר. אבל הוא היה מלך בבית סוהר, הוא היה מלך אצל פוטיפר, הוא מלך! הוא מלך עוד מזמן שהוא חלם שהוא מלך! הוא מלך! מהותו, מציאותו, הוא מלך! רק לא נודע לאנשים שהוא מלך! מה זה אכפת לנו מה הם יודעים? לא, אבל אי אפשר לקחת את הרב קניבסקי עכשיו, לך תראה את זון. תגיד, אתה לא שומע? בגלל שאתה רואה מה הבעיה שלך, בשביל זה אני הבאתי את הדוגמה. שאתה לא תעכל, ידעתי שלא תעכל. אבל דוד המלך, לפני שהיה בשם דוד המלך, הוא פי אלף אלפים יותר מהרב קניבסקי. לא,
הוא לא היה מלך, לא נכון, עזוב את המילה, עזוב את המילה, עזוב את המילה, תגזור, תעזוב את המילה. זה הבעיה. זה הבעיה, יש דוד, יש דוד המלך. אין דבר כזה. הוא המלך על עצמו, זה כן. תגיד את השומע. אבל הוא לא היה מלך על עם ישראל. מה קשור למלך על ישראל? מה קשור? מה קשור? הפוך, הפוך. לקחו אותו להיות רועה על עם ישראל. נכון. רגע, לא הבנת, אבל רועה הוא נשאר רועה. אמר לו השם, אתה רעית את הצון ככה, אתה תרעה צוני. הוא אומר, זה לא משנה, פעולת הרעייה שיש בך, היא המנהיגות, היא המלכות, היא. אז עכשיו זה לא משנה אם אתה רועה בקר או צון, או שאתה רועה בני אדם. זה לא משנה. מה זה? זה בושה למלך. מצד, אין בושה. לראות את הצון. אין בושה. אם דוד, אין בושה. אם דוד המלך היה רואה עכשיו כמסה בדרך, והיה רואה אותה שהיא... הוא היה עם הקטר ברור. והיא הייתה, כן, והיא הייתה... והיא הייתה קוש... הוא היה עושה את זה? תקשיב. הוא היה עושה את זה? והיא הייתה, תקשיב, והיא הייתה כושלת, הוא היה עושה פעולה בשביל לעזור לה. דוד המלך היה מלך בכל מצב. מלך זה לא מנותק מהעם, זה לא מעל העם. זה בדיוק הפוך. מלך ישראל צריך לרדת לעם. הוא רקד, מלך. קח את המלך ותשים אותו על אותו זבל. מה הקשר? מה הקשר? מה זה מה הקשר? עזוב את המילים, עזוב את המילים, עזוב את המילים. הנה הקדוש ברוך הוא נותן לכהן גדול. כהן גדול ביום הכיפורים, שיא השיאים, התפקיד הכי גבוה שיש בעם ישראל. התפקיד הכי גדול בשביל לכפר עם ישראל. בסוף אומר לו, עם כל הבגדים שאתה לובש בגדי לבן, אתה תכניס את הידיים שלך בלי כפפות לדשן, ותרים ביד את כל הג'יפה שיש מכל הבקר והבהמות. לא? זה מצווה, זה לא ג'יפה. אתה קורא את זה. בשבילו זה ג'יפה. דשן זה ג'יפה? כן. אחרי פש, אחרי... כאילו הדם זה לא ג'יפה. ברור, ברור. אחרי פש, אחרי, הלו, אחרי, אחרי שאתה, אחרי שאתה שם שיחים על המנגל, וכל הדם נשפך שם, והכל והכל, על הגחלים, והכל והכל, הכל זה מצווה. אז עכשיו אתה תכניס את היד, ותרים את הדשן ככה, ותלך לשפוך אותו. זה מצווה, בטח זה מתאים לך. תגיד, אתה שמעת? מצווה זה לראות את הצון בנאמנות, ומי שזוכה לראות את הצון בנאמנות, מזה הוא קונה את המעלה האמיתית שבו, שתהיה על כלל ישראל. אם אין לו את המעלה הזאת לטפל, לא, זה לא לפני. זה מה שגרם, בלי זה הוא לא ראוי. זאת אומרת, מה שעושה אותו ראוי, זה זה. זה, פה המעלה תמונה, לא בכתר. המעלה תמונה לפני כן. ודאי, לא, אני מסכים עם זה. תודה. אז עכשיו רגע, עכשיו, אנחנו יכולים להבין דבר כזה, אנחנו יכולים להבין. תן לך דוגמה. אתה מאמין שיבואו עכשיו, כן, שי פירון, שי פירון, יש אחד כזה, כן, יש עכשיו שר חינוך חדש, והוא יגיד שלאור הוקרתו את הרב עובדיה יוסף, אז הוא החליט לתת לו עכשיו תפקיד רם ונכבד, להיות מנהל גן החיות התנ"כי בירושלים. מנכ"ל גן החיות התנ"כי. מי יגיד למי? שי פירון, יגיד לו, שי פירון. הוא יגיד לו, מה אתה חושב, זה תפקיד מכובד או שלא? לא מכובד, נכון. למה? מי אתה שתגיד אותו? אז זה תלוי מי אומר? אז הוא לא אמר, התפקיד, התפקיד הוא מכובד. ביזיון? ביזיון להתעסק עם חיות? אני אגיד לך למה? כן. כי מה שהביא את דוד המלך, יש הבדל. עזוב את דוד, אנחנו לא נדבר. לא, לא, לא. אנחנו מדברים על הגדולה. לא, לא. לא, לא, דבר איתי על גן חיות. על גן חיות. כן.
מה שמביא למה זה לא טוב? את האדם לגדולה. למה זה לא טוב? אני אומר, כן. אני אומר, מה שמביא את האדם לגדולה, כן. זה עוד לפני שהוא גדול, נכון? אם אתה, בתור אדם, נורמלי, שמעתי, לא מפורסם שמעתי, זה, אתה חוזר על דבריך הקודמים, דוגמה חדשה. כן, עכשיו אני חוזר, אז אני חוזר. ואם השם לא שי פירון יגיד לרב עובדיה יוסף, כבוד הרב עובדיה יוסף, אני מבקש ממך להיות מנכ״ל גן החיות התנ״כי בירושלים. זה ביזיון. איך הקדוש ברוך הוא הציע לנוח איש צדיק היה בדורותיו להיות מנכ״ל גן החיות התנ״כי בטבע? זה אחרי שהוא היה צדיק. זה אין ברירה. אם לא, אתה הולך חי פניקולה. זה אחרי שהוא היה צדיק. אחרי שהוא היה צדיק והיחידי, לא נשאר צדיקים בעולם, רק הוא. הוא אומר לו, עכשיו אתה מוכתר להיות המנכ״ל. איזה מנכ״ל? לא רק מנכ״ל, אתה תהיה גם פועל הדחק. אתה גם תאכיל בגדפנת הגדולים, אתה גם תוריד קומה, אתה גם לא תישן, אתה גם לא תקבל משכורת, ואתה תריח את הכל, והכל יהיה סגור. ותשאר שמה, אתה המנכ״ל, אתה המנכ״ל. עד שאני אגיד לך לצאת. וזה נקרא, אז זה אמרו, יכול לשים אותו ביחטה ליד הטבע. איזה יחטה? הוא הולך עם כל הרשעים. עוד פעם, מה זה? הם לא! מי שעושה נס לטבע, שנכנסים בכל הבהמות והחיות, הרי לא מספיק על כולם. עושה נס שם, לא יכול לעשות נס לעוד יחטה בצד, עם אוויר, עם מיזוג, עם ונטלטור, עם מזגן, הוא צריך להריח את הג'יבה. כנס קצת, ייתן להם לאכול, יחזור בחזור על דברים. לא, לא עושה לזה. איזה אין דבר זה? כזה תפקיד, יא בבא. אז זאת אומרת, עולם חסד ייבנה. הוא שם אותו עכשיו כאילו הבורא עולם על העולם. איפה היה העולם? בתוך הטבע, זה העולם. מי עכשיו זנו מפרנס כל היום? הנה לא ינום ולא ישן נוח. 12 חודש, והוא זן ומפרנס כולם. אז מה הוא עשה? את התפקיד של אלוקים. מה עושה אלוקים? נותן אוכל לג'וקים, נותן לנמלים, דואג לכולם. ואתה אומר לי, זה לא מכובד לתת תפקיד לאחד מהרבנים של הדור הזה, להיות רבנים מנכ״ל על גן חיות התנ״כי? מה אתה מדבר? אז מה זה אומר? אז זאת אומרת, אם הקדוש ברוך הוא בכבודו עצמו, הוא עושה את זה כל היום. הוא מאכיל גם את הפיל והג'ירפה, מי נותן להם אוכל? יש היום, יש מציאות בהלכה, אדם שהולך ומוצא מציאה, זקן ואינה לפי כבודו. כן. מה זה? אם הוא רוצה הוא יכול. פטור, לא פטור. זקן ואינה לפי כבודו. הוא יכול אבל. מה? הוא יכול. מה אתה לפי כבודו? איזה כבוד, איזה בטיח, כך תרים תחזיר. שמעת, קודם כל שמעת מה ענה לך? שמעת מה ענה לך? שמעתי. אם הוא רוצה הוא יכול להרים? רוצה. תודה. שלום. אבל למה חכמים קבעו ככה? אני אגיד לך למה. למה חכמים קבעו שלא, אני אגיד, אני אגיד לך למה. אני אגיד לך למה. לא, אתה רואה שיש מצב שגם אדם... אני אגיד לך למה. אני אגיד לך למה. בשביל שהוא לא יתגנב ולא יתבזה בעיני הבריות, שהוא מתעסק. אני יכול לדבר? אני יכול לדבר? אני יכול לדבר? אני יכול לדבר? ובאמת מי שיהיה גדול יגיד, אתה יודע מה, דה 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 דה, הוא יתכופף לי, אז אתה מציע, כן, הוא אומר, מה זה ביזיון, זה ביזיון, זה ביזיון. אבל לא, אבל הוא לא, הוא לא חייב לשמוע על מה שאתה אומר. הוא יכול לעשות מה שהוא רוצה, הוא יכול להתכופף ולהביא. הרי, מכל מקום זה עד פה הבנת, אז עכשיו אתה צריך להבין שהגדולה הייתה כבר בדוד ובמשה, עוד לפני שנקראו רבנו והמלך. שאם לא היה שם, לא הייתה תוצאה, זאת אומרת. אז מה הקדוש ברוך הוא אומר? עכשיו תקשיב מה קורה. משה רבנו משמש עזה. שהוא היה רועה. הוא משמש עזים. זה לפני
משה רבנו. עוד פעם, הוא היה משה רבנו, כבר אמרנו לפני. מהות שלו, אבל לא רבנו. בלי המילה רבנו. הוא היה משה. ומה משה? הוא היה משה. ואם לא קוראים לו רבנו, אז הוא לא משה רבנו. במהות, כן. מה זה משנה עכשיו? הוא נמצא לבד. הוא נמצא לבד ואין מי שיגיד לו רבנו. הוא משה. זה אותו משה. עם רבנו, בלי רבנו, זה משה. זה לא אותו משה. יש הבדל. אז מי זה? אם אחר כך תקרא לו משה. בלי לקרוא, בלי לקרוא, בלי לקרוא, בלי לקרוא, בלי לקרוא, בלי לקרוא, ודאי, ודאי הוא יצא לראות בסבלותם של עמו וסחב כעבד למרות שהוא נסיך, הוא נסיך. מה בושה בזה? אדוני, אתה יודע, יש הבדל בין להרים העז, אתה יודע, לצאת לראות אותם, תגיד לי לעשות לבנים, ג'יפה שבג'יפה, הוא לא עשה, בטח שהוא עשה, הוא עשה איתם בדיוק, כן, לא, נכון, נכון, הוא עשה מה שהם עשו, ולא היה צריך לעשות, אתה מסתכל על בושה, בושה זה לא בושה, בושה זה מה שאתה אומר, אין בושה כשעושים את מה שנכון, מה שנכון וצריך שעושים, אין בזה בושה, אונקלותי עוד מזאת, אם אני צריך לכבד את השם במעשה הזה, אונקלותי עוד מזאת. אין בושה במה שצריך לעשות. לכן כתוב אצל הכהן הגדול, אל תתהדר לפני מלך. בשעה שאתה לפני מלך, תזרוק את כל ההידורים שלך. אל תתהדר לפני מלך. תרים את הדשן, תרים את הדשן. קח את זה בבקשה, שלום, שים את זה שם. תביא אנשים נורמליים, הם יגעלו לגעת בזה. הוא יגיד, לא רוצה להיות אפילו כהן גדול, עזוב אותי. אם אני צריך לעשות את זה, לא רוצה להיות כהן גדול, עזוב אותי. לא רוצה. יש אנשים לא יעשו את זה. יגידו להם תעבוד בזבל, 5,000 דולר לחודש. אני לא עובד, אדוני. לא עובד, מקבל סחורת, אני לא עובד. לא עובד. מה זה קשור? אדם עושה כל מה שצריך, אם צריך. מה שהשם רוצה, חפץ, הוא עושה, זה לפי כבודו. לפי כבודו של הקדוש ברוך הוא. זה העיקר, כבודו של הקדוש ברוך הוא. לכן, אם אנחנו מתבוננים, יוצא שגדולי הדורות, גדולי הדורות, דוד המלך רגל במרכבה. למה הוא צריך לעבור תהליך כזה שהוא יהיה רועה של צון? אי אפשר להתחיל איתו כבר ברמה יותר גבוהה? למה הוא צריך לטפל בדרגה הכי פחותה, הכי נחותה? כי שם אתה, כל אדם הוא האחרון שבאחרון. החור והקדם צרטני. אתה תהיה צמוד לבהמה, לחיה ולעוף, גם בפועל. הנה, תאכיל אותם, תוציא אותם. הבהמה רוצה גדולים, קח אותה, קח אותה, קח אותה. כן, קח אותה. תעשה מה שצריך לעשות. מי שעושה ככה, והוא מתחיל נכון מלמטה, כמו שאומרים, מאחור, אחור, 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 הוא יגיע לקדם, קדם, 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 למעלה מהמלאכים. זה הפרינציפ. הפרינציפ הוא לטפל, אתה מבין, בלמטה של הלמטה. חכמים, זכרונם ברכה, אומרים, ויקרא אל משה וידבר אדוני אליו. כי משה רבנו עליו השלום לא נכנס באוהל מועד בלי קריאה. צריך ויקרא אל משה. מכאן אמרו, כל תלמיד חכם שאין בו דעה נבלה טובה הימנו. תדע לך שכן הוא. צא ולמד ממשה אבי החכמים, אבי הנביאים, שהוציא את ישראל ממצרים, ועל ידון עשו כמה ניסים במצרים, בנוראות על ים סוף, ועלה לשמי מרום, והוריד תורה מן השמיים, ונתעסק במלאכת המשכן, ולא נכנס לפני ולפנים, עד שקרא לו הקדוש ברוך הוא. הנה אם היה מדלג על נקודה קלה של דרך ארץ. ככה מתבטאים על משה, רבנו עליו השלום, שנבלה טובה הימנו. ככה פסקו את דינו גדולי ישראל, חכמי ישראל, אמרו שאם הוא היה נכנס בלי לקבל רשות, בלי שיקרא לו השם, הוא היה עובר על הלכות דרך ארץ שלא כתובות בתורה, והיה נחשב שנבלה טובה הימנו. אם הוא היה מדלג, הוא מקצר, מקצר תהליך. הרי בלאב הכי הוא יקרא לי, בשביל מה הכל שיקרא לי, אני כבר נכנס. הרי אני בניתי את המשכן. והרי הוא צריך להתוועד איתי, לדבר איתי, בנועתי. אז למה צריך לחכות? דילוק קטן כזה, נבלה טובה ממנו. אבל כך הם הדברים, שאם דרך ארץ קדמה לתורה,
אי אפשר לדלג על דרך ארץ בשום אופן. ואם מדלגים על דרך ארץ, זו סטייה מהיצירה, ונשארים באמת בלי כלום. יש מעשה מדהים שהבאתי אותו באחת הרצאות האחרונות. שנדמה לי זה הסבא בסלובודקה, או הבעל מדרגת האדם, הסבא מנוברדוק, שישב אצלו אחד מגאוני ישראל, והוא בא עם תלמידים מהישיבה, והוא אמר שזה העילוי של הישיבה. זה העילוי, זה גדול הדור הבא. ובינתיים שהם דיברו בדברי תורה, היו שם פירורים של עוגיות, אז העילוי עשה ככה עם האצבע, לקח ככה, לחץ על הפירורים, והכניס אותם לפה, ככה היה עושה, נכון? זה לא עושה רעש, נכון? זהו. גמר את הכל, ניקה את הכל, זהו, שלום. אחרי שהם סיימו, באו ללכת, אז הסבא אומר לגאון, אומר לו, זה הבחור שאמרת, לא יצא ממנו כלום. אומר לו, למה לא יצא ממנו כלום? הוא אומר, אם בשעה שאנחנו מדברים בדברי תורה, הוא טרוד בפירורים שעל השולחן, וזה לא מפריע לו שאנחנו מדברים, והוא עושה ככה, לא יצא ממנו כלום. הגאון התעקש ואמר, יצא ממנו. בסוף מצדק הסבא, לא יצא ממנו כלום. כלום. אין דרך ארץ, אין דרך ארץ, אין תורה. אין תורה, לא יכול לצאת ממנו כלום. עילוי, עילוי שאחד מגאוני ישראל אמר עליו שהוא גדול הדור הבא. זה היה הפוטנציאל שלו. אבל אין דרך ארץ. בדרך ארץ קדמה לתורה. אז אי אפשר לדלג על דרך ארץ. ואם אין דרך ארץ, לא מגיעים לתורה. הרי למעשה יסוד גדול לאדם. ראשית צריכו לדעת את היצירה שלו, לדעת את כל האחור, כי את כל האחור ליום האחרון, ולדעת המקום, ולדעת המקום, איפה מתחילת יצירתו. ומזה כי עסקו צריך להיות שמה, בראשית ההתחלה, בדברים הפשוטים, בדברים הקטנים, בקוצו של האלף, במשך כל החיים, לא לסתות מחוט השערה הראשון, כי יצירתו באחרונה, כי לוסו באחרונה, בתורתו באחרונה, שם התחילתו. לכן אל תשכח את מקומך, לעולם אל תשכח את מקומך. מידועים המעשים באותם צדיקים, רועים, חסידים, לא משנה שעלו לגדולה, שהיה להם חדרון קטן, ושם הם השאירו את המקל ואת התרמיל ואת הכל, כדי לזכור כל פעם. אתה מבין? הוא יוסף בנערותו, הוא יוסף במלכותו, הוא נשאר אותו יוסף, המלכות לא השאירה עליו רושם, הוא לא השתנה לגריעותה, הוא לא התנסה, הוא לא כלום, הוא נשאר, הוא יוסף. הוא משה, הוא משה. זה הנקודה. שם מתחילים, שם נשארים, ומשם צומחים, אבל לא עוזבים את הנקודה הראשונה. רבי חנניה בן עקיבא אומר. רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל.